בכל פעם שאני נכנס לנעליים שלו, אז אני שואל את עצמי האם אני הייתי מסוגל להמשיך להילחם גם כשהכל מתפורר מסביבי. וזו שאלה שלא שייכת רק לעבר, אלא גם להיום. המחזמר הזה הוא לא רק על העבר, הוא על מי שאנחנו. זה לא קרב פיזי, זה מלחמה על המשמעות. להילחם על מי שהם באמת, כל כך מתכתב עם מה שקורה עכשיו. הם נלחמו למען העתיד של כולנו, אז עכשיו כשהכל מסביב בוער, אולי הגיע הזמן שגם אנחנו נלמד איך אנחנו קמים מחדש. אני יהודי, אסיה. יהודי, כמה שניסיתי לברוח מזה, אי אפשר. פעם ראשונה בחיים שלי שאני גאה בזה. מחזמר ייחודי שלא נראה בישראל. כשאני על הבמה ומשחקת את מרי, אני מרגישה שאני מייצגת לא רק את הדמות שלי, אלא גם את כל מי שהעז לצעוק ולהשמיע את הקול שלו, גם כשלקחו לו את הקול. שמביא את קולו של עם שלם. ההצגה עוד נקום, היא הצגה של עוצמה, נחמה ותקווה, וזה בדיוק מה שעם ישראל צריך עכשיו. עוד נקום, מחזמר ראשון מסוגו מדוד ובן שפירו. סיפור שמתחיל בגטו ורשה ונמשך עד ימינו. ב8 מופעים בלבד ברחבי הארץ. בואו להתרגש ולשאוב תקווה.